ידידנו הרב, מר דעת השליטה, קהל קדוש, ברוך השם כבר כמה שנים נפגשים עם ציבור יקר, באים לבית מדרש, שחרית וערבית, באים לשיעורים, יש פסוק, עכשיו משהו אחר להגיד, בתחילת הפרשה, פרשת שמות, מתחילים השבוע פרשת שמות, כתוב ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה. כתוב בשם צדיקים, מה זה אלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה? מתי כתוב הפסוק הזה? הפסוק הזה כתוב אחרי שכבר היו הרבה שנים במצרים. ורש"י אומר שהפסוק הזה נכתב אחרי שכל השבטים כבר נפטרו מן העולם. אף על פי שמנען בחייהם, זה קראנו בפרשת ויגש, חזר ומנעם במיתתם. זאת אומרת, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, ומדובר כאשר כל השבטים כבר מתו. זה היה הרבה שנים אחרי שנים במצרים. ואיך כתוב? היה צריך להיות כתוב, ואלה שמות בני ישראל, אשר באו מצרימה. לפני עשרות שנים הם הגיעו למצרים. מה כתוב בפסוק? הבאים מצרימה. הבאים זה אומר שהם באו אתמול. למה כתוב הבאים? Souligne le grand plaisir qu'il ressent de rencontrer à nouveau notre communauté. Ça fait déjà quelques années qu'il a cette occasion, cette opportunité. Et voilà, il exprime la satisfaction qu'il ressent. Et il dédie ces paroles de Torah, la Nishmatam Shel Kol Beit Israël, et en particulier la Nishmat Aisha Menupa Ruhama Bat Miriam. Alors il est écrit au début de la paracha de Shemot, il y a comme une forme d'anomalie, entre guillemets, une anomalie volontaire de la part de la Torah, puisqu'il est écrit dans le texte, et voici les noms des enfants d'Israël, c'est-à-dire Israël, c'est Yaakov Avinu ici. La Torah va énumérer les noms, Réhouven, Shimron, Lévi, etc. Et chronologiquement, au début du livre de Shemot, on se situe à un moment, à un instant T, qui est déjà, on va dire, postérieur à la mort des enfants de Yaakov Avinu. Donc on est en train de parler d'une action qui s'est déroulée au passé, qui appartient à la sphère du passé. Et voici que la Torah utilise le présent. Elle dit voici les noms des enfants de Yaakov, Réhouven, Shimon, Lévi et Yehuda, Abaïm Mitzraïma, les enfants de Yaakov qui viennent en Égypte, qui arrivent en Égypte. Donc le présent, c'est un présent qui est, on va dire, qui n'est pas opportun. C'est un présent qui est déplacé. On aurait dû utiliser normalement le passé. Donc, qu'est-ce que la Torah veut dire au travers de cette anomalie? Volontaire, bien entendu, encore une fois. אז כתוב, יש גם בהפטרה, ההפטרה מתחילה, הבאים ישרש יעקב, יציצו ברך ישראל. כך כתוב בהפטרה, הבאים ישרש יעקב. דוד מכיר הפטרה. שאלה אשכנזית. אז אם אומרים ישרש יעקב, אבל בכל אופן, גם אם זה... אז הפשט כך. דרך העולם, עם אנשים, אפילו אנשים שבאים עם הרבה יראת שמיים, תורה, מגיעים למקום שאין שם הרבה תורה, יש הרבה טומאה. בני ישראל יורדים מיעקב אבינו, באים מארץ כנען, ארץ הקודש, מגיעים למקום כזה כמו מצרים, נמצאים בתוך הטומאה, היו שם כבר 200 שנה, נמצאים בגלות. דרך הטבע הזה
בן אדם נמצא במקום, ברמב"ם כתוב האדם נמשך אחרי סביבתו. בן אדם נמצא במקום, הוא מתרגל, הוא כבר רגיל, הוא הופך להיות כמו חלק מהאנשים מהמקום הזה. יעקב אבינו נתן את הכוח לילדים שלו ולדורות שלהם הלאה, שאפילו שהם היו במצרים 200 שנים, הם תמיד התנהגו במצרים לא שאנחנו כבר, אנחנו מצרים, לא שאנחנו גרים בצרפת, אנחנו צרפתים, צרפתים, לא צרפתים. ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה. הם התנהגו כאילו שאתמול הם יצאו מארץ הקודש והגיעו למצרים. הם לא נמצאים במצרים כבר 200 שנה. לא נמצאים במצרים כבר בצרפת כבר 70 שנה. הם מתנהגים כמו שהם באו מהבית של ההורים, עם החינוך שהיה, הגיעו כמו שהגיעו אתמול ממרוקו. אתמול הגיעו מהקדושה של ההורים, החינוך שהיה שם, לא נמצאים בצרפת, נמשכים אחר הגויים. אנחנו הבאים מצרימה נשארו אותו דבר, כמו שהם יצאו מארץ מצרים 200 שנה אחרי זה, הבאים מצרים. זה הפירוש, הבאים ישרש יעקב. יעקב אבינו השריש בילדים שלו, שלא חשוב באיזה מקום שהם יהיו, תמיד הם יהיו כמו הבאים. רק הרגע הזה הגיעו, אנחנו לא נצאים כבר הרבה שנים, עכשיו הגענו לפה. תשאר אותו קדושה כמו שהיה אצל יעקב אבינו, אצל יצחק אבינו, אותו קדושה של האבות, ממשיכים איתם הלאה. Alors le rabbi répond à la question de la façon suivante. Il répond à la question posée ainsi. Il nous dit en fait que la clé de lecture, elle se trouve dans un passouk du livre de Yesharia dans lequel il est écrit Haba'im Yashresh Yaakov. Ce qui signifie, d'après l'interprétation qu'il donne, Yaakov Avinu a enraciné chez ses descendants un esprit de Haba'im. Qu'est-ce que ça veut dire Haba'im? On est constamment, on se sent constamment comme étant, excusez-moi, on ne va pas l'utiliser dans un sens péjoratif, mais on se sent constamment comme étant quelque part, on va dire, étranger à notre terre d'accueil, dans le sens où nous avons toujours la mentalité ou l'état d'esprit d'être enracinés dans la terre de la Torah, que nous avons reçue de nos ancêtres. Et c'est dans cette perspective qu'il faut comprendre le passage de Shemot, Ve'ele Shemot Bnei Israël Aba'im Mitzrayma, Yaakov Avinu a, s'il vous plaît mesdames, Avinu a enseigné à ses descendants cette mentalité ou cet état d'esprit, c'est-à-dire, alors même qu'ils habitaient en Égypte depuis de nombreuses années s'étaient écoulées, le sentiment qui était le leur, c'était qu'ils venaient tout juste d'arriver en Égypte. Ils avaient encore gardé psychologiquement et mentalement toutes les attaches avec l'enseignement que Yaakov Avinu leur avait légué, que Avraham Avinu leur avait légué, que Yitzhak Avinu leur avait légué. Et ça, c'est une mentalité, une façon d'être que l'on retrouve chez le peuple juif. Même dans leur terre d'accueil, les attaches qu'ils gardent avec leur identité juive, leur identité religieuse, leur identité thoraïque, ce sont des attaches qui sont inébranlables et qui définissent l'essentiel de leur identité.